כלל נוסף ומאוד חשוב, אם אני המקשיבה לבן זוג, אם אני זאתי שעכשיו צריכה להיות פנויה עבורו, אז אני צריכה לפנות את כל עולמי, את המחשבות שלי, את התשובות שלי, את ההתגוננות שלי, ורק להקשיב. לחצות את הגשר אל הלב שלו. להקשיב אל הלב שלו, לשמוע משהו שאני יכולה ללמוד מהכאב שהתרחש לנו. זה נקרא חציית גשר, וזו פעולה מאוד חשובה בנפש כדי להתקרב, כדי לגלות עולם חדש. בהצלחה.